בית המשפט העליון נתן היום חיזוק מאוד מאוד משמעותי לשוק ההון הישראלי, שוק ההון שכידוע ניצב בליבה של כלכלת המדינה. בית המשפט הסיר את המסווה המתעמם מהטענות של המערערים ביחס לתוכנית המרמתית שהייתה בקשר להנפקת מניות IDB בפברואר 2012. הוא קבע שמדובר היה במהלך מרמתי באופן חד משמעי. בעל השליטה נוחי דנקנר ביד אחת הזמין את ציבור המשקיעים לקנות, לרכוש את מניות החברה, אבל מאחורי הקלעים הציג ביחד עם שטרום תמונת מסחר מרמתית מעוותת. המסחר, המניה, מחיר המניה נותר יציב, מחזורי המסחר היו ערים, וכל זאת רק בזכות ההתערבות המלאכותית במסחר. בית המשפט, כשהוא קיבל את הערעור שלנו לעונש, קבע, וקבע נכונה לדעתנו, שבכל מה שקשור לעבירות בשוק ההון הישראלי צריך לתת משקל יתר לאינטרס הציבורי, לאינטרס הציבורי בשמירה על שוק הון תקין ונקי, וזה צריך לתת, לקבל ביטוי באנישה מחמירה, מכבידה, שתסמן לכל הפעילים בשוק ההון, למשקיעים ולבעלי שליטה, שעל שוק ההון צריך לשמור נקי, צריך לשמור עליו מכל משמר, שההתנהלות בו צריכה להיות ישרה, שקופה ואמינה.